הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמחו בערוץ, מאוד מאוד יעריך את זה. אני רוצה לדבר היום על נושא, אולי נעשה כמה סרטונים בחודשים הקרובים, ככל שזה יהיה יותר רלוונטי, זה הביטוח. כל אחד יודע שביטוח רכב זה דבר מאוד טריקי, וזה שוק פרוע בכל מדינה בעולם, באמת. זה לא מיוחד רק לישראל, גם בארצות הברית, ובארצות הברית זה 50 מדינות, וכל מדינה יש לה את החוקים שלה, וזה בירוקרטיה, מה שנקרא, בירוקרסי הל. זה פשוט עזאזל של בירוקרטיה. אחרי שאמרנו את זה, טסלה באמת רוצה שכל אחד יקנה את הרכבים שלה. ולפעמים, בן אדם, יש לו את היכולת לקנות את רכב טסלה, אבל הוא מגיע לביטוח, או מגיע, הביטוח זה גבוה, וזה, ופה, ושם, וזה. למשל, בן אדם יש לו נקודות, בגלל שהוא קיבל דוח. בן אדם יש לו בגיל, תלוי ב... יש מדינות בארצות הברית שזה הזוי, לפי ההשכלה האקדמית שלך. אז מה, אם אני נהג טוב ולא הייתי, ולא הלכתי לאוניברסיטה, לא מגיע לי משהו טוב. שטויות מצד גברים. עכשיו, מה טסלה עושה? עכשיו, היא התחילה את זה בקליפורניה לפני שנה וקצת, עברה לטקסס. וזה, אם אני דיברתי על זה באחד הסרטונים שלי בקשר למניה של טסלה, אם אתם אם זה הולך להיות, יצא לפועל בצורה רחבה בארצות הברית ובשאר העולם, המניה של טסלה תזנק בצורה אסטרונומית, לא שהיא עכשיו סובלת ממשהו, זה פשוט יכול להיות אחד הדברים, המשנה משחק של טסלה, יכול להיות חלק הכי, הכי, הכי מרוויח בכל העסק שלה. למה אני אומר את זה? מפני שביטוח זה דבר, יכול להיות דבר יקר. והשיטה של הביטוח, גם בארץ וגם בשאר העולם, וגם בארצות הברית, היא שיטה ארכאית, כמו שנקרא, מתקופת ארכימדס. אז מה טסלה עושה? בדיוק אותו דבר כמו שהיא עכשיו נותנת לאנשים ציון על איך שהם נוהגים, אם הם רוצים להיות בפול סלף דרייב, בטא, ככה הם עושים את זה בביטוח. כלומר שהביטוח שלך, התעריף שלו, הפרמיה שלו, מתעדכנת כל שבוע, וזה יכול לחסוך בין 20 ל-30, אולי אפילו 50%. עכשיו, 50%, 30% חיסכון בביטוח, יכול להיות ההבדל בין שיהיה לך רכב טסלה, או לא יהיה לך רכב טסלה. אז אם אתה נוהג כמו שצריך, אם אתה לא עובר על עבירות תנועה, אם אתה לא עצירות פתאום, אם אתה עוצר באדום, אם אתה עושה מה שצריך לעשות, אם אתה לא לוקח סיבובים באופן חד, אם אתה עם הידע מלכי, כי לטסלה יש מצלמה פנימית שרואה אותך. אם אני מסתכל למטה, טסלה עושה גליג, יענו, היי, תחזיק את הרכב, pay attention, מה שנקרא. אז כל השיטה הזו, עכשיו, היא לא מושלמת, יש לה בעיה, יש לה כמה בעיות וגליצ'ים, ויש לי קצת דברים להגיד עליה, אבל, כמו שטסלה עושה, היא תמיד משתדרגת. ואז תראה לך סתם דוגמה, נניח שילמת שבוע א', $40 ביטוח, 40, 80, 120, 160. ובשבוע הראשון היית נהג מצוין, שבוע שני ירד ל-$30, או שבוע שלישי עשית אתה מבין? אני אומר לכם באופן ודאי, מאז שנרשמתי לתוכנית של ה-FSD בטא, אני נהג הרבה יותר, לא זהיר, תמיד, אני תמיד נהג טוב, אני נהג יותר מה שנקרא באנגלית conscious, מודע, אני נהג מודע לדברים שפעם לא הייתי חושב עליהם, והיום אני, אוקיי, אני רוצה לקבל ציון רע, אז אני באמת לא אקח את הסיבוב הזה במהירות יותר מידה גדולה, ואני אשתדל לא למנע מהעצירות פתאום. אז העסק הזה, או הרי טסלה, במה טסלה מיוחדת? היא פשוט מפרקת כל דבר. את כל הרעיון של רכבים חשמליים, שכולם חשבו שזה הבדיחה הכי גדולה בעולם, היא עשתה את זה מיינסטרים. העובדה שכל חברות הרכב היום מייצרים רכבים חשמליים זה בגלל טסלה, לא בגלל אף אחד אחר. That's it. בגלל טסלה, בגלל מה שהיא עושה. לא פלא שהמנכ"ל של טסלה, חברה שהיא חברה שדואגת לאיכות הסביבה, הוא האדם העשיר ביותר בעולם, זה לא מפתיע בכלל שהוא מיליארדר. אוקיי, שחברת טסלה שווה יותר מטריליון דולר כבר, והיא יכולה להגיע ל-4 ואפילו ל-10 טריליון דולר. אוקיי, אז כל הנושא הזה של הביטוח, ברגע שזה יתפוס, זה יהיה הסוף אמר של החברות ביטוח. למשל, מישהו נכנס בך, אז בסדר, או שנכנס בך בלילה ולא ישאיר איזה כרטיס ביקור, תתקשר אליי, בוא נעשה משהו. אז החברת ביטוח, תעלה לך את זה בגלל שאתה נחס. אתה נחס, אז מעלים לך את הפרמיה, שזה מטומטם. אם זה לא באשמתך, אז מה תעשה? אבל אתה נהג טוב, מה תעשה? אז זה העניין. אני מאוד מקווה שזה יתפתח, ימשיך להתפתח בארצות הברית ויגיע גם לשאר העולם, כי זה יפרק את החברות ביטוח הנאלחות שפשוט אוהבים
רק כשאנחנו משלמים להם פרמיות, הם לא אוהבים לתת לך שירות. ברגע שאתה צריך משהו, הם מתחילים איתך, ואז הם מעלים לך את הפרמיות אחר כך. אוקיי? מקווה שזה עזר, תודה שצפיתם, וניפגש מחר.